שלום לכם. ערכתם ביטוח דירה. האם אתם יכולים לישון בשקט? אני בספק. כדאי לוודא שהפוליסה עונה לצרכים שלכם. לדוגמה, נניח שאתם מתגוררים בבניין בין 7 קומות בקומה השישית. פרצה לא עלינו שריפה בדירה שלכם או בדירה הסמוכה, וכל הבניין נהרס. אתם פונים לחברת הביטוח, בבקשה לקבל פיצוי. בשביל זה ערכתם ביטוח הרי. אומרים לכם בחברת הביטוח, אין בעיה. הפוליסה מבטחת על בסיס עלות בנייה. אתם התגוררתם בדירה בשטח 100 מטר, ביטחתם אותה לפי עלות בנייה $100,000. תבנו, זה הסכום שתקבלו. אבל אז אתם מגלים בעיה. כל הדיירים בדירות שמתחתיכם אינם מבוטחים ומתקשים לגייס את סכומי הכסף הנדרשים לשיקום דירותיהם. מה תעשו? איך תבנו את הדירה בקומה השישית כשכל הדירות מתחת אינן בנויות? בעיה. קשה להתחיל לבנות בניין בקומה 6. במצב שכזה, הייתם רוצים לקבל סכום כסף שיאפשר לכם לקנות דירה חדשה באותו אזור, באותו מצב, באותו שטח. אבל זאת בעיה, כי הפוליסה מבטחת עלות בנייה. ובמקרה שלנו, עלות בנייה של $100,000, זה הסכום שתקבלו, אבל דירה עולה $150,000, $200,000, אולי יותר. היות שדירה איננה מתבטאת רק בעלות בנייה, אלא גם בערך קרקע, אותו לא ביטחתם. לכן בסיטואציה כזאת, כדאי לכלול בפוליסה גם ביטוח לערך הקרקע, שזה אומר שבמקרה של נזק, כאשר לא ניתן לבנות את הדירה במקום הקיים מסיבות המפורטות בפוליסה, תקבלו את ערך השוק של הדירה, זאת אומרת את עלות הבנייה פלוס ערך הקרקע, מה שיאפשר לכם לרכוש דירה חדשה במקום זאת שנהרסה. וככה לא תישארו תקועים כמו בדוגמה שנתתי. אתם מוזמנים להגיע אלינו לקבל טיפול מקצועי כמו שצריך, שיבטיח לכם עריכת ביטוח לפי צרכיכם, לא פחות וגם לא יותר. מיד לאחר סיום הסרט, תמצאו מולכם את כתובת האתר שלנו, אתם מוזמנים להיכנס, למלא את הטופס הקצר, ואחד מאיתנו יחזור אליכם בהקדם להמשך טיפול. תודה שהקשבתם, תודה שצפיתם, להשתמע וכל טוב.